אוקיי, מסכת ברכות דף סמך ג', אנחנו מתחילים מהסייעתא דשמיא בדף סמך ב' עמוד ב', 16 שורות מלמטה. הציטוט של המשנה, לא ייכנס אדם להר הבית במקלו וכו'. שורם נלמד לנו ישבת אברהם בן סיבול, אברהם ניסים בן אסתר, מיכאל בן שרה ואברהם, שלמה בן רבקה, רוח השם תניחם בגן עדן. רפואה שלמה בעזרת השם לסמדר בת רחל, לרחל בת לאה, מלכה בת לאה, משה בן מיכה לדבורה, יהודה בן מיכה לדבורה. רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף. ובעזרת השם בסייעתא דשמיא, זיווג הגון שהקדוש ברוך הוא ייתן לדוד אוריאל בן שרה, חגי בן מלכה, עקיבא דוב בן רבקה, דניאל בן ממי, יעקב בן צהיניש, איך קוראו לו עכשיו, אלחנן יוסף בן מרב רבקה, שמעון בן מרב רבקה, משה בן מיכל, יהודה בן מיכל חנה דבורה, ו... זיווג הגון ל... ליאור בן ברהן. ליאור בן ברהן, זיווג הגון במהרה בימינו, אמן. ראינו במשנה, לא ייכנס אדם להר הבית במקלו, במנהלו, בבנותו, באבק שעל רגליו, ולא יעשה כפנדריה. אם אפשר בבקשה לסגור את הדלת? אומרת הגמרא, אז ככה, מה הכוונה פופונדתו? הכוונה חגור שנותנים שם המאות, וכל זה גם כן יהיה אסור לרוק בקל וחומר. עכשיו נראה את הקטע של הגמרא. אומרת הגמרא, מהי קפנדריה? מה זה הכוונה לא לעשות קפנדריה? אמר רבא קפנדריה כשמה. מה הכוונה? הכוונה היא כזאת, היא השם בלשון רומי של קפנדריה, כך אומר המהר"י לנדאו, זה הכוונה שביל שמקצר. והרב חנה בר עדה משמי דרב סמא ברי דרב מרי אמר, כמאן דאמר אינשי, כמו קפנדריה בעצם זה לשון שבן אדם, סגור את הדלת בבקשה. זה לשון שבני אדם אומרים, זה בלשון הטריקון, זאת אומרת לשון של קיצור מילים, עד דמקיפנה אדרי אולבהה, עד שאני מקיף מסביב אני אעבור דרך קיצור, דרך הזאתי. דהיינו דרך הבית כנסת או דרך מקום קיצור יותר, שאסור בדרך בית המקדש. אמר רב נחמן, אמר רבא בר אבוה, נכנס לבית הכנסת, המנה שלא לעשות קפנדריה, מותר לעשות קפנדריה. זאת אומרת, אם בן אדם נכנס, סתם נכנס לבית הכנסת כדי ללמוד, ופתאום החליט לא ללמוד, יכול לצאת דרך הפתח השני. רב אבוה אמר, אם היה שביל מעיקרו מותר, דהיינו, אם הבית כנסת נבנה על שביל שהיה כבר ממילא המקום שרבים היו הולכים, אז מותר באמת לעשות קפנדריה, כי זה הדרך, כי על דעת ככה בנו את הבית כנסת. אמר רב חבר, אמר רב הונא, נכנס לבית הכנסת להתפלל, מותר לעשותו קפנדריה. אז הכוונה שמי שנכנס לבית כנסת להתפלל, מותר לעשות את זה קפנדריה, נכנס להתפלל, ואז יוצא מהכניס מהפתח השני. הריב גורס, לא מותר לעשותו קפנדריה, אלא מצווה לעשותו קפנדריה. למה? מכיוון ש נאמר שבבוא עם הארץ לפני השם במועדים הבאים דרך שער צפון להשתחוות, יצא דרך שער הנגב. אז נאמר, אז אם כן, נכנסים בפתח אחד לבית המקדש ויוצאים דרך הפתח השני, זה כבוד לא לראות כי אתה נכנס ויוצא מאותו פתח. אנחנו למדנו רקיקה מקל וחומר, דהיינו שאנחנו אסור לנו לירוק גם בבית המקדש מקל וחומר. אומרת הגמרא, אמר רבי ברבי ישוע בן לוי, כל הרוקק בהר הבית בזמן הזה כאילו רוקק בבית עינו של הקדוש ברוך הוא כביכול. זאת אומרת, מי שיורק בבית הכנסת, סליחה, בהר הבית בזמן הזה, אפילו אחרי החורבן, כאילו יורק כביכול בבית עינו של הקדוש ברוך הוא, שנאמר, כתוב, והיה עיניי וליבי שם כל הימים. אז זאת אומרת, גם אחרי החורבן, הקדוש ברוך הוא, העיניים שלו והלב שלו נמצאים בבית הכנסת. אמר רב, הרקיקה בבית הכנסת שריה, אומר, בהר הבית אסור באמת לירוק, אבל בבית הכנסת מותר לירוק. למה? מדידה והמנעל. כמו ש בבית כנסת מותר לנעול נעליים, ובבית המקדש יהיה אסור. מה מנעל בהר הבית אסור, בבית הכנסת מותר? אף רקיקה בהר הבית הוא אסור, בבית הכנסת שרי. כמו שלגבי מנעל אסור בהר הבית מותר בבית הכנסת, אותו דבר לירוק אסור בהר הבית ומותר בבית הכנסת. אמר לרב פאפה לרבה, ואמר לרבין לרבה, ואמר לרב אחא בר מתנה לרבה. כל זה, עד יא' ממנעל נלף מקפנדריה. הכוונה היא כזאת, כמו שאתה לומד, למה אתה לומד שיריקה מותר בבית כנסת, כמו שמנעל מותר בבית כנסת, אף על פי שזה אסור בהר הבית, תלמד מקפנדריה, שקפנדריה, כמו שאנחנו נראה עוד רגע איזה, קפנדריה אסור בהר הבית ואסור גם כן בבית כנסת. אז למה אתה לומד שרקיקה קל וחומר ממנעל, שכמו שמנעל אנחנו למדנו שאסור בהר הבית, ורקיקה אסור בהר הבית, ובבית כנסת מותר מנעל, ולכן יהיה מותר ברקיקה, תלמד מקפנדריה, שכמו שקפנדריה אסור בבית כנסת, גם כן יהיה ריקה אסור. אמר לתנא אלף ממנעל ואת למד מקפנדריה? אומר, התנא עצמו למד את היריקה ממנעל, ואתה תלמד מקפנדריה,
מה היא? מה זה הכוונה? התנה למד את זה ממנעל. ועכשיו נראה את הקל וחומר שלמדנו שהמשנה אומרת. נתניה הברייתא אומרת, לא ייכנס אדם להר הבית לא במקלו שבידו. הכוונה במקל שבידו, אני מראה כאילו הוא עובר דרך זה, מה שזה, עוברי אורח. ולא במנעלו שברגלו, כמו שנאמר, שלה עליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמות קודשו. ולא במאות הצורים, לא בסדינו, שזה מראה כאילו הוא מגיע לעשות שם הביזנס. ובפונדתו, אותו דבר גם בפונדתו, זה מין אזור, מין חגורה חלולה שיש שם הכסף. ובפונדתו מופשלת לאחוריו, גם גן אי אפשר להכניס את זה. ולא יעשה קפנדריה ורקיקה מקל וחומר ממנעל. אל תעשה קפנדריה. וגם כן, אל תרוק. למה אסור לך לרוק קל וחומר ממנעל? מה מנעל שאין בו דרך ביזיון אמר התורה? שאלנה עליך מעל רגליך, כמו מנעל בבית המקדש, שאין בזה לא שם דרך ביזיון, ולכן, ובכל אופן התורה אומרת לך, שאלנה עליך מעל רגליך, רקיקה שהיא דרך ביזיון, וכל שכן, שצריך שאלנה עליך בעל רגליך, הכוונה היא בעצם אנחנו אומרים ככה, כמו שאנחנו למדנו את הקל וחומר של יריקה, למדנו את זה במנעל, אז במקום שמנעל אסור, גם יריקה אסור. אותו דבר גם כן בבית כנסת, אז לכן בבית כנסת, בזמן שמנעל מותר, אז גם יריקה יהיה מותר. רבי יוסי בן יהודה אומר, אני לא צריך, הכוונה לא צריך ללמוד את זה מהקל וחומר, מנעליים. הרי הוא אומר, כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק. נאמר שם לגבי מגילת אסתר, שמרדכי יהודי הגיע בלבוש שק. נאמר שם, כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק. ועל הדברים קל וחומר, מה שק שאינו מאוס לפני בשר ודם כך? רקיקה שהיא מייסה לפני המלך בין אחרים לו כל שכן, אז אם כן, כמו ששק, זה לא מאות לפני אנשים, בכל אופן לא באים לשער המלך, דיינו בית המקדש בעצם, אבל גם יריקה יהיה אסור. אז אם כן, כמו שאנחנו למדנו, שאומנם למדנו לאיסור יריקה, למדנו את זה קל וחומר ממנעל, זאת אומרת, השווינו את זה ביחד יריקה למנעל, אותו דבר גם כן, אנחנו נשווה את יריקה למנעל לבית כנסת, וכמו שבבית כנסת מותר ליבוש נעליים, גם מותר לירוק, כמובן שמותר לירוק זה לא הכוונה סתם, אלא שבן אדם נתפס לו רוק בפה והוא לא יכול בלי זה, אז הוא יורק את זה על הרצפה. אומרת הגמרא, אמר לו ככה, ענן, הכי כאמינה, אני התכוונתי לדבר כזה. נעים, האחה לחומה והאחה לחומה, הכוונה, בוא נגיד, כמו שאמרנו בחומרה, עשינו, למדנו יריקה ממנעל לחומרה שאסור בבית המקדש, נלמד גם כן יריקה לחומרה שאסור בבית כנסת מקפנדריה. וככה נאמר, ואימא, ועכשיו עברנו לדף סמכים עמוד א', הר הבית די אסור במנעל, ללפי ממנעל, הר הבית שאסור במנעל, תלמד את זה ממנעל שאסור. אבל בית הכנסת דשרי במנעל, אז אם ככה הדיאלף ממנעל, עד שאני לומד יריקה ממנעל, ולהתר, כדי להתיר את זה, נלת מקבדרה ולאסור, נלמד מקבדרה ולאסור את זה. אמרת הגמרא, אלא אמר רבא, אומר רבא, באמת למה יריקה יהיה מותר? כי ביתו, כמו ביתו, מה ביתו הקבדרה כפיד איניש? הריקה והמנעל לא כפיד איניש, כמו שלגבי הבית של הבן אדם, הוא מקפיד שאנשים לא יעשו את זה דרך קיצור, אבל הוא לא מקפיד שיכנסו עם נעליים ולא לירוק, אף בית הכנסת, קפנדרה הוא יודע אסור, רקיקה אומן אל שרי, כמובן מדובר כאן בבתים של אז, שהיה שם אדמה על הרצפה, אבל בבתים שלנו של היום, שאנשים מקפידים שלא ירקו על הרצפה, בפשטות צריך להיות שיהיה אסור. אנחנו אמרנו, כל חותמי ברכות שם במקדש, אומרים מן העולם ועד העולם. זאת אומרת, לא אומרים ברוך אתה השם חונן הדעת, אלא ברוך אתה השם מן העולם ועד העולם חונן הדעת. בסדר? אומרת הגמרא, כל כך למה? למה באמת? צריך להאריך בברכה בבית המקדש. אומרת הגמרא, לפי שאין עונים אמן במקדש. הכוונה מכיוון שבבית המקדש לא עונים אמן, אלא אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אותו דבר גם כן, אז זאת אומרת, כמו שלגבי חתימה של המקדש מאריכים, אותו דבר גם כן שאתה החותם במקדש, זאת אומרת, כמו אלה שעונים במקום לענת אמן, צריכים להגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, אותו דבר גם זה שבח, גם כן צריך להאריך. שואלת הגמרא, או מניין שאין עונים אמן במקדש? מאיפה יודעים שלא עונים אמן במקדש? שנאמר ככה, נאמר לגבי בית המקדש, נאמר ככה, קומו ויאמרו הלווים ישוע וקדמיאל, כתוב קומו וברכו את השם אלוקים מן העולם ועד עולם. אז אם כן, זה אלה שמברכים, אז מן העולם ועד עולם, ואומר, ויברכו שם כבודיך, ומרומם על כל ברכה ותהילה. איך אתה מברך את השם של הקדוש ברוך הוא ומרומם אותו? אתה אומר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, כך אומר רש"י. יכול כל הברכות כולם תהיה להם תהילה אחת. הכוונה היא, אולי נגיד ככה, שיחכה עד שיגמור את כל 18 בבית המקדש, ואז יגיד, ברוך שכבוד מלכותו לעולם ועד. ולא על כל ברכה וברכה במקום אמן, יגיד בשק מלאו. תמוד לומר, ומרומם על כל ברכה ותהילה, על כל ברכה וברכה תן לתהילה. זאת אומרת, ומרומם, מרוממים אותו על כל ברכה וברכה, תן לו תהילה בפני עצמו. ראינו במשנה, התקינו שיהיה אדם שואל בשלום חברו בשם. נכון? אז עכשיו בוא נחזור בחזרה למשנה.
ונראה איך המשנה אומרת לנו דבר כזה. מאיפה לומדים שיהיה אדם דורש בשלום, שואל בשלום חבר בשם? כתוב, והנה בועז בא מבית לחם, ואמר לקוצר משם ימכם, ואמר לו, בחרה השם. אז אגב, סתם ככה, והנה בועז בא מבית לחם, ואמרו לקוצרים, אדוני עמכם, ואמרו לו, יברכה אדוני. ומיד אחרי זה נאמר, ואומר, השם ממך גבור החיל, ואומר, אל תבוז כי זקנה עמך, ואומר, את לעשות להשם, הפרו תורתך. עכשיו, למדנו את כל זה במשנה. עכשיו, הגמרא שם, למה צריך ואומר, ואומר, ואומר כל הזמן? מספיק, תגיד, תביא ראיה מבועז, שהוא אמר, השם ממכם, והם אמרו לו, יברכה השם. שואלת הגמרא, מה ואומר? מה זה ואומר שאמרנו שם? חיתה, מה, בועז מדעת עד נפשי כאמר, ואם תרצה להגיד לי שבועז עשה את זה מדעת עצמו, הכוונה היא, הוא פסק ככה להלכה, אבל אנחנו לא לומדים כמותו. תשמע, אז לכן אולי אי אפשר ללמוד לברך את כל אחד חברו בשם, תשמע, השם עמך גיבור החיל. מי זה אמר את זה? אמר את זה המלאך, אם אני לא טועה, לגדעון בן יואש, אמר לו, השם עמך גיבור החיל, אז אתה רואה שהוא ברך אותו בשם השם? חיתה, המלאך הוא דקאמר לגדעון, מסביר הזה רשי, אולי המלאך לא בא להגיד לו לברך אותו, אלא אגיד לו, בא לבשר אותו שהשכינה תהיה איתו ביחד, וזה היה בעצם השליחות שלו מאת המקום. תשמע, אל תבוז כי זקנה עמך. הכוונה היא כזאת, אל תבוז את בועז להגיד שהוא עשה את זה מדעת עצמו, אלא תלמד מזקני ישראל, כי יש לו על מי לסמוך. ולמה? ואומר, את לעשות להשם את הפרו תורתך. ואם תרצה להגיד לי איך אפשר ללמוד בזה, בדבר שנראה כמו איסור? אז נאמר, עת לעשות להפם, הפרו תורתך. ומה הכוונה, עת לעשות להשם, הפרו תורתך? תקשיב, תקשיב. אומר רשי, בדף נ"ד עמוד א', הוא אומר ככה, פעמים שמבטלים דברי תורה כדי לעשות להשם, אף זה כשמתכוון לשאול לשלום חברו, זהו רצונו של מקום, שנאמר, בקש שלום ורודפהו, מותר להפר תורה ולעשות דבר הנראה כאיסור. כך אומר... זה הנראה, כי לא, אתה מזלזל בשם השם. אומרת הגמרא, אמר רבא, היקרא, הפסוק הזה, עת לעשות להשם הפר תורתך, מרישא לסיפא מדרש, מסיפא לרישא מדרש. אתה יכול לדרוש את זה גם מתחילת הפסוק לסוף, וגם מהסוף להתחלה, זה יצא לך משמעות לכל אחד ואחד, משמעות לא דומה, אבל משמעות עקרונית. מרישא לסיפא מדרש, עת לעשות להשם, מה איתם? משום הפר תורתך. והכוונה היא כזאת, עת לעשות להשם, לפעמים צריך לעשות להשם משפט ופורענות בעובר רצונו, למה? כי הם הפרו תורתך. ומספר לרשם מה לומדים? מדרש ככה, הפרו תורתך, מה הייתה מה? משום עת לעשות להשם. הכוונה היא, הרבה פעמים, עושה רצונו של הקדש ברוך הוא, הפרו תורת של הקדש ברוך הוא, כמו מי? כמו אליהו בהר הכרמל, שהוא הקריב שם זבחים, ואי אפשר להקריב זבחים רק בבית המקדש, אבל למה הוא עשה את זה? משום עת לעשות להשם, מכיוון שהוא צריך לעשות את זה, גדר בישראל לשמו של הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא תניא, הלל הזה כן אומר, בשעת המכנסים פזר. הכוונה היא כזאת, שיש גדולי ישראל שבדור שהם מרביצים תורה, והם התכנסו. הכוונה, אין חכמי הדור, אין אנשים שילמדו. תגיד, מה אני, מה חיה, יפר ויפר, תולד, לא, תפזר. כך ותתחיל ללמד תורה. בשעת המפזרים, כשיש גדולי הדור, חכמי הדור, שהם מפזרים דברי תורה בעם ישראל, כנס. אל תדבר, תשתוק. אז אתה יכול להיות ענה. ואם ראית דור שהתורה חביבה עליו, פזר. זאת אומרת שאם אתה רואה תור שהתורה חביבה עליו, תבזר, תלמד אותם תורה. שנאמר, יש מבזר ונוסף עוד. הכוונה, יש מבזר ונוסף עוד. כאן אתה מבזר, מתבסים יותר אנשים כדי ללמוד איתך תורה. ואם ראית דור שאין התורה חביבה עליו, אז במקרה כזה, אז אם אתה תלמד אותם דברי תורה, אתה תטיל דברי תורה לביזיון, אז כנס. שנאמר, עת לעשות לשם, הפרו תורתך. אז לפעמים זה זמן לא ללמד תורה. דרש בר כפרה, זלת קיבוץ קנה מיני. הכוונה, אם ראית פרקמטיה, הכוונה סחורה בזול, תקנה ממנו. למה? סופה להתייקר. במילים אחרות, הוא מלמד אותנו כאן ביזנס. תקנה בזול, כדי שתוכל למכור ביוקר. באתר דלית גבר תמן, הווה גבר. הכוונה, במקום שאין איש, ישתדל להיות איש ברעיון. אין, במקום שאין גבר שמה, אז אין החינמי, שמה תהיה הגבר, ושמה תקום ותלמד אותנו. אמר רבי, שמה מינה באתר דעית גבר תמן, לא תהיה גבר. אומר רבי, משמע מכאן, שבמקום שיש כבר מישהו שילמד, אתה לא צריך לקום וללמד תורה. אומרת הגמרא פשיטה, הרי שפשוט לנו שאסור ללמד תורה, שמותר ללמד תורה, אם יש מישהו כבר שמה במקום, אומרת הגמרא לא תצריך, אלא בששניהם שווים. בא להגיד לנו שאם באת למקום שתמיד חכם, שאתה לא גדול ממנו, אז אל תדרוש. אבל אם אתה גדול ממנו, חמובדיה מגיע לעיר מסוימת, שם אתה יכול לקום ולדרוש. אגב, תדעו לכם שכל מקום שיש בן אדם שהוא מרא דאתרא, ואפילו אם אתה מגיע ואתה יותר תלמיד חכם ממנו, אל תזלזל בו.
הוא זה שמביא את התורה למקום. אומרת הגמרא, דרש בקה פרה, איזוהי פרשה קטנה שכל גופי תורה תלויים בה. ועכשיו, מה הכוונה כל גופי תורה תלויים בה? נראה לפי ההמשך. כתוב, בכל דרכיך דהו, והוא ישר רוחותיך. מה זה בכל דרכיך דהו וישר רוחותיך? משמע מכאן, שגם בן אדם, כל הדרכים שהוא הולך, אפילו אם הוא עושה דבר עבירה, תן את הלב שלך, אם זה צורך מצווה. מסביר אז רש"י, כמו אליהו בהר הכרמל, שלכאורה עשה דבר עבירה, אבל הוא עושה את זה לשם שמיים. אבל לא רק זה, אמר רבא, אפילו לדבר עבירה. אפילו אם בן אדם עושה עבירה, שיזכור את הקדוש ברוך הוא. ויש כאן את ההערה בצד של נוסח חדשה. אמר רב פאפה, היינו די אמרי אין, שזה מה שאנשים אומרים, גנבה, גנב, אפו מחתרתה, רחמנה, קרי. אגב, אפילו הגנב שבא לגנוב, הוא אומר, ריבונו של עולם, תעזור לי בבקשה. היה פעם אחד, רב לוי יצחק ברדיצ'ב, ישב בבית כנסת וראה את הגנב של העיירה, נכנס לבית כנסת, ומתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן לי רוח הקודש, תן לי רוח הקודש, בוכה, בוכה. טוב, הבן אדם גמר להתפלל, ניגס אליו לוי יצחק, אמר לו, תגיד לי, אני לא מבין, מה אתה אומר רוח הקודש? רק זה חסך רוח הקודש? הוא אומר, כבוד הרב, מה אתה מבין בחיים? אתה יודע, בלילה, קר, אני נכנס לפורץ בית, אני מפחד, שם יתפסו אותי בעלי בתים, ואני צריך לחפש איפה נמצא הכסף. אני אומר, בנו שלום, תן לי רוח הקודש, אני אמצא את הכסף, ואני אצא מה... אומרת הגמרא, דרש ברוך הכפרה לעולם ילמד אדם את בנו אומנות נקייה וקלה. מה זה אומנות נקייה וקלה? מה היא? אמר רב חיסדא, מחתא דתלמיותא, זה סוג של רקמה כזאת. כך אמר לי מורי ורבי, הרב שילה מניר. אומרת הגמרא, תניא, רבי אומר לעולם, אל ירבה אדם רעים בתוך ביתו, שנאמר, איש רעים להתרועע. הכוונה, ברגע שיש יותר מדי אנשים, יש גם אנשים שהם לא הגונים אצלך בבית, ואז יהיה לך הרבה אפשרויות לריב. תניה אומרת, תגמר, רבי אומר, אני מנה אתם אפוטרופוס בתוך ביתו. בן אדם שיכניס ויוציא את הדברים שהם צורך ביתו, לא בביזנס שלו, בבית שלו. למה? שילמלא לו מן הפוטיפר את יוסף אפוטרופוס בתוך ביתו. הרי אם יוסף לא היה אפוטרופוס בתוך הבית של הפוטיפר, לא בא לו אותו דבר, לא היה לו ניסיון עם אשתו של פוטיפר. תניה הרבי אומר, למה נשמחה פרשת נזיר לפרשת סוטה? לומר לך שכל הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. כל בן אדם שרואה קלקול של הסוטה, אז יזיר עצמו מן היין באותו רגע שהוא חם על הדבר, אז יזיר עצמו מן היין, ואז הוא יפרוש מהיין ויפרוש מהדבר למשך 30 יום, שגורם בעצם קלות ראש וגורם לבן אדם להגיע לעבירות. אומרת הגמרא מחזקיה ברידר הפרנח אמר רבי יוחנן, למה נשמחה פרשת סוטה לפרשת תרומות ומעשרות? כמו שנראה שפרשת תרומות ומעשרות נאמר לפני כן, נאמר ואיש את קודשיו לא יהיו, לומר לך כל שיש לו תרומות ומעשרות ולא נותנה לכהן, אם הבן אדם לא נותן לכהן את התרומות ומעשרות שמגיע להם, סוף נצרך לכהן על ידי אשתו, שנאמר ואיש את קודשיו לא יהיו, וסמיך לאיש איש כי תסתה אשתו, וכתיב והביאה איש את אשתו לפני אל הכהן. זאת אומרת, בסוף יגיע למצב כזה שאתה תזדקק לכהן, אם אתה לא נותן לכהן את מה שמגיע לו, ולא עוד, אלא שסוף נצרח להם. כאן הוא בא להגיד למשהו דבר כזה. אתה לא נותן תרומות ומעשרות, בסוף אתה תזדקק למעשרות. לאיזה מעשר? למעשר עני, שנאמר ואיש את קודשיו לא יהיו. זאת אומרת שבן אדם, במקום לתת את זה להקדש, אז בסוף הוא יצטרך להיות למעשר עני, והוא יצטרך לאסוף כסף, מכיוון שהוא יהיה עני. אומר את הגמרא, אמר רב נחמן בר יצחק, ואם נתנן סופו מתאשר, אם בן אדם נתן את המעשרות לו כמו שצריך, בסוף הוא מתאשר, שנאמר איש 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 אשר ייתן לכהן, לא יהיה. לא יהיה ממון הרבה. יהיה לו הרבה כסף על ידי זה שהוא נותן תרומות ומעשרות. וכן ראוי להקפיד לגבי מעשרות, לדקדק בדבר הזה, זה דבר חשוב. אני לא אומר לכם, אני תמיד לפעמים נכשל בזה גם כן, אבל רבותיי צריך להקפיד על זה. אמר רב הונא בר ברכיה משום רבי אלעזר הכפר, כל המשתתף שם שמיים בצערו, כופלים לו פרנסותו. דיינו שהוא מצטער והוא מתפלל לקדוש ברוך הוא. מסביר הזה רש"י, שומבך לרעה, דיין האמת. או שמבקש רחמים מלפני הקדוש ברוך הוא על הצער שלו, כופלים לו פרנסתו, שנאמר, והיה שדי בצריך, אם הקדוש ברוך הוא יהיה איתך בצער שלך, וכסף תועפות לך, יהיה לה כסף בשפע. רב שמעון בן נחמן אמר, פרנסתו מעופפת לו כציפור, שנאמר, וכסף תועפות לך. הכוונה, ציפור הרי מצויה פרנסתו, בעצם היה צריך להגיד כמו נחש, כי הנחש עוד יותר מצויה פרנסתו, אבל כאן ציפור זה דרך כבוד. אמר רב טבי, אמר רב שעה, כל המרפא עצמו בדברי תורה, אין בו כוח לעמוד ביום צרה. בן אדם שמחליש בתורה, שמגיע הצרות, אין לו כוח לעמוד. שנאמר, התרפית ביום צרה, צר כוחך. אם התרפית, אז ביום צרה, התרפית בתורה, ביום צרה, אז לא יהיה לבן אדם כוח בר מנהל. אמר רב אבי במתנה, אמר שמואל, אפילו מצווה אחת. זאת אומרת, שאפילו אם בן אדם מתרפא במצווה אחת, אין לו כוח לעמוד ביום צרה. שנאמר, התרפית מכל מקום. מכל מקום, משמע שאפילו במצווה אחת. אמר רב ספרה, רב אבהו, אבא משתעה,
והיה מספר, כשירד חנינה בן אחי רבי יהושע לגולה, רב חנינה בן אחי יהושע, שהוא היה תמיד חם מופלג בארץ ישראל, הוא ירד לגולה, היה מעבר שנים וקובע חודשים בחוץ על הארץ. הוא היה עושה עיבור חודשים ושנים בחוץ לארץ. שגרו אחריו שתי תמידי חכמים, רבי יוסי בן קיפר ובן בנו של זכריה בן קבוטל, שלחו עליו שתי תמידי חכמים, כדי שלמחות בידו, כדי שלא יעבר את השנים. מסביר אז רש"י, הרי אנחנו לומדים משנה שאומרת שאין מעברים את השנים אלא ביהודה. למה שנאמר? לשכנו תדרשו, ואתה שמה. אז דווקא ביהודה, ואל תעבר את השנים ואת החודשים בחוץ לארץ. כיוון שראה אותם, הוא ראה שתי חכמים הגיעו מארץ ישראל, לא ידע למה הם הגיעו. אמר להם, למה באתם? אמרו להיות, ללמוד תורה בנו. באנו ללמוד תורה. הכריז עליהם, אמר חבר'ה, על אנשים הללו גדולי הדורם, ואבותיהם שימשו בבית המקדש. אומרת הגמרא, אלה הבנים של כהנים והלווים שהיו בבית המקדש, כאותה ששנו, כמו שראינו. זכריה בן קבוטל אומר, הרבה פעמים קראתי לפניו בספר דניאל. זה משנה מסכת יומא, שזכריה בן קבוטל אומר שהכהן הגדול היה נשאר ער כל הלילה, כדי שלא יראה ג'ון קרי, אז עכשיו הוא היה נשאר כל הלילה, אז היו צריכים ללמוד אותו בדברי תורה, והיו בבית שני הרבה כהנים גדולים עמי ארצות, אז לפעמים היו צריכים ללמד אותם בספר דניאל, מכיוון שזה היה בארמית, כי הם לא דיברו אפילו לשון הקודש, הכהנים של אותו תקופה. אז אם כן, זכריה בן קבוטל היה מלמד אפילו בספר דניאל. עכשיו ממשיכה להגמרא ואומרת, התחיל הוא מטמא והם מתארים. הוא התחיל לדון, ואמר זה טמא. הם אמרו לו, לא, זה טהור. התחילו לריב איתו. הוא אוסר, והם מתירים. הוא היה אוסר, והם מתירים. אמר ראה שכל מה שהוא אומר, הם אומרים הפוך. הכריז עליהם אנשים הללו של שווים. של תוהו הם? אומרת הגמרא, האנשים האלה לא שווים שום דבר. אמרו לו, כבר בנית ויהיה אתה יכול לסתור, כבר גדלת ויהיה אתה יכול לפרוץ. אומר, כבר נתת לנו את ה-reputation, את השם של... אמרנו לנו שאנחנו אנשים של צורה, אתה לא יכול לחזור בך. אמר להם, מפני מה אני מתאמה ואתם מתארים, אני עושה ואתם מתירים? למה אני מתאמה והם מתארים, ואתם מתארים ואני עושה ואתם מתירים? אמרו לו, מפני שאתה מעבר שנים וקובע חודשים בחוץ לארץ. למה אתה מעבר, למה אתה עושה עיבור של השנים וחודשים בחוץ לארץ? אמר להם, והלא עקיבא בן יוסף היה מעבר שנים וקובע חודשים בחוץ לארץ. הרי עקיבא בן יוסף, הגמרא ביבמות אומרת שרבי עקיבא אומר שירדתי לנערדה לעבר שנים, אם כן ביבמות דף קוף קבד עמוד א', משמע מכאן שגם רבי עקיבא עשה את זה, אז גם אני יכול לעשות. אמרו לו, הנח רבי עקיבא שלו הניח כמותו בארץ ישראל. כשהוא עבר לבבל, לא היה בנערדה, בארץ ישראל לא היה גדול כמותו. אמר לה, אף אני לא הנחתי כמותי בארץ ישראל. אמר, שמע, אני הייתי מספר אחד בארץ ישראל. אמרו לו, גדיים שהנחת נעשו תיישים, בעלי קרניים. אומרת הגמרא, אלה, הקטנים האלה, כבר תמיד נהיו תמיד לך מופלגים. בעלי קרניים הכוונה יכולים לנגח. והם מסבירים, עוד רגע, נראה מה הכוונה. והם שיגרונו אצלך, הם שלחו אותי אצלך, וכן אמרו לנו, לכו ואמרו לו בשמנו, אם שומע, מוטב. אם הוא ישמע להפסיק לעבר את החודשים, מוטב. ואם לאו, יהיה בנידוי. ואז הם אמרו עוד דבר אחד, ואמרו לאחינו שבגולה, אם שומעים אותה ואם לאו, אם אתם שומעים אותנו מה טוב, אם לאו, יעלו להר, תעלו להר, הכוונה היא לאחד הערים להתנהג כמו הגויים, לבנות במות, אחיה יבנה מזבח, אחיה היה אדם גדול שהיה ראש בני הגולה, הוא יבנה את המזבח, חנניה ינגן בכינו, חנניה זה חנניה אחי רבי יהושע, שהוא היה בעצם, הוא היה לוי, אז הוא ינגן בכינו, וכפרו כולם ויאמרו, אין לנו, אין להם חלק באלוהי ישראל. ותקפרו וגמרנו, כי אתם לא יכולים לעשות דבר כזה. מיד גאו כולם בבחייה, ואמרו חס ושלום, יש לנו חלק באלוהי ישראל. אומרת הגמרא, וכל כך למה? והכוונה היא כזאת, הרי זה היה אחרי החורבן. ושם נאמר, אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך, אבל זה אחרי החורבן, מותר לכאורה לעבר את החודשים והשנים. אומרת המשות שנאמר, כי מציון תצא תורה, דבר השם ירושלים. לכן מדרס ספרדי נמצא בעיר העתיקה. אומרת הגמרא ככה, בשלמה הוא מתאר והם מתאמים לחומרה. הוא מתאר והם מתאמים זה לחמור. אלא הוא מתאמה והם מתארים, איך יהווה? איך הם יכולים לתאר? והתניא, חכם שתימא אין חבור ראשי לתאר, עשה אין חבור ראשי להתיר. אם חכם כבר תימא, חכם אחר לא יכול לתאר, ועשר, אין חבור ראשי להתיר. אומרת הגמרא כסבר, כי איך זה לא ניגרר בתראה? הם עשו את זה בדווקא, כדי שלא יגררו אנשים אחרים אחרה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בוא נראה הלכה. אני צריך לקרוא לחברו מתוך בית הכנסת, ייכנס ויאמר פסוק הלכה או משנה ויקרא לחברו, אבל לא יקרא לחברו ואחר כך אומר פסוק. ואם אינו יודע לקרוא ולשנות, יישא כדי הילוך שמונה טפחים, שהוא שיעור שתי פתחים. הכוונה היא כזאת, בן אדם, שניות ג', בן אדם שמגיע לבית הכנסת לקרוא למישהו, קודם כל יגיד איזה פסוק או הלכה, אחר כך יקרא לו, ואם לא, יישב ויזמזם משהו. העיקר, כמו שיעור שתי פתחים, דיינו, זה שמונה טפחים. הנהגת האדם אחרי תפילת שחרית, יקבע זמן ללמוד תורה מיד שמסיים את תפילת שחרית כדי לקיים את הפסוק ילכו מחיל לחיל וזוכה על ידי זה לקבל פני השכינה, כי המשיך הפסוק יראה אל אלוקים בציון, אתה מתפילה לתורה.
ואפילו אם אין לו עתה זמן רב ולומד בערב, ילמד לפחות הלכה אחת. הקובע עתים לתורה, אין יוצא ידי חובתו בלימוד גמרא בלבד, אלא חייב ללמוד גם כן הלכה. כך מובן מרב בסימן קוף נוני סעיף א'. וכמו כן צריך האדם ללמוד גם כל יום ספרי מוסר. אף כשהוא עסוק במסחר או הולך בדרך, יכול לקיים בכל רגע שש מצוות, ונראה את השש מצוות האלה מחר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.